פלסטינאים, מעיפים עפיפונים עם בקבוקי תבערה, עם גחלים לוהטות, עם שקיות של סולר, מכיוון עזה לכיוון הנגב המערבי. אנחנו חווים עשרות עפיפונים שעפים ליערות שלנו. השריפה היא כל יום, בשעות אחרי הצהריים כשהרוח משנה כיוון. אחוז גבוה מהתושבים יוצאים החוצה עם כלים כאלו ואחרים לעזרה. כוחות גדולים, גם של קק"ל וגם של קב"א, נמצאים ביחד כצוות כלבנה, והם מוזנקים ויוצאים מנקודת בירי או מנקודת כיסופים לאירועים. זה כוח עבודה טוב, חזק וגדול. מי שלא חקלאי לא יוכל להבין את הכאב העמוק הזה. עבודה של חודשים יורדת לטמיון. בשביל חקלאי לראות את שדה החיטה שלו שרוף, חרוך לגמרי, זה כאב לב שאף אחד לא יוכל להבין. וזה עצוב, פשוט עצוב. למעשה תומכת באופן רציף פה ביישובים, גם בפיתוח של דרכים, גם בכל הפיתוח והפרויקטים של צוק איתן שנכנסו פה באזור, וכיום גם כל המלחמה בשריפות האלה זה משהו שאנחנו כקק"ל נרתמים, עוזרים כאן ליישובים. למעשה יש לנו פה שטח גדול מאוד לשקם, ייקח לנו המון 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 שנים להחזיר את המצב לקדמותו ולראות יער שגדל פה בסביבות 50-60 שנה צומח שוב לאותם ממדים ובאותו שטח גדול. We are not moving and we are cultivating our fields until the last meter until the border. אני כבר מעל 40 שנה בקיבוץ הזה, שום דבר לא יזיז אותי מפה, שום אויב לא יזיז אותי מפה. אנחנו נטועים חזק באדמה הזאת ולא נעזוב אותה.